Clubby! תפתח לרולר, ונפורד. איפה אתה, ונפורד? בבקשה. לשחרור כמובן. ביי ביי. כל הכבוד לך. הופ! ברח! Come here! בוא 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 גדול לאט לאט אחי כל הכבוד תלך להשתצחק כסף איי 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 איך הוא עשה את זה? משהו עלה שם עוד פעם פעמיים תקף לא נעל לא חבר Fish on. Salutanim. No. Amude tipol. Yo.
שניים. אחד נפל. היו שניים, אחד נפל. חניתנים, זה הסיפור פה. רגע, איזה בלגן, איזה בלגן. זה כבר שווה תמונה אפילו.